אחת ועוד 25 דקות, יומן הצהריים של כל ברמה. עכשיו אנחנו רוצים לעסוק בהסתה, הסתה שקיימת היום ברשת החברתית, הפעם ההסתה של השמאל נגד ראש הממשלה, בסרטון שפורסם בימים האחרונים, בסרטון שמשווה בעצם את ראש הממשלה נתניהו להיטלר. חבר הכנסת אמיר אוחנה איתנו בעניין הזה, שלום. שלום רונן, שלום למאזינים. טוב, או ככה נשמע אולי איזה אינסרט, חצי אינסרט מהסיפור הזה, למרות שלא נבין כלום, כי הכל נאמר שם בגרמנית, אבל... נכון. לא, אגב, המילים שנאמרו הם מילים אחרות לגמרי. כן, כמובן. הקטע בסרטון הוא שמלבישים עליו תרגום. כן, תרגום... כדי להעביר איזה מסר. כן, בוא נשמע. Es ist dem Feind gelungen, die Front in breiter Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Stahnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Pankow und Pankow. טוב, חשבתי מיותר לשמוע ככה את ה... מה שהמאזינים לא רואים זה שבקטע הזה יושב לו הפילר אדולף היטלר עם אח שמו ומתדרך את קציניו הבכירים הנאצים, וכמובן מופיע תרגום שהוא שונה מהתרגום האמיתי. במקרה הזה זה היה וידאו של תומכי תאגיד השידור הציבורי שרוצים להציג כאילו נתניהו היטלר ומעוניין בביטול, עד כדי ככה שידור הציבורי חשוב, שתבין. וכמובן רגב, ביטן ועבדך הנאמן, אוחנה, הם קצינים נאצים. זכית להיכנס, כן, לרשימה הזו. כן, אבל זה רק מצטרף לשורה ארוכה של... תכף נדבר על השורה ארוכה ותכף נדבר על ההסתה. בעצם איפה הגבולות ומה המחוקק הישראלי יכול לעשות בעניין הזה, אם בכלל קיים חוק שקשור לנושא הזה, אבל... מבחינה טכנית, ברגע שדבר כזה עולה לאוויר, זה לא, זה אותי, אתה יודע, שראיתי רק את ההתחלה שלו, זה מאוד זעזע. זה לא משהו שניתן לנטר את זה, להסיר את זה, אתה יודע, זה בכל אופן זכה ל-30-40 אלף צפיות. כן, החוק הישראלי אוסר על הסתה לאלימות. הבעיה היא לא כל כך החוק כמו הפרשנות, שבדרך כלל לצערנו הרב היא חד צדדית. כלומר, אותו מעשה ממש, למשל, הלבשתו של פוליטיקאי במדי אס-אס, כן? כשזה מבוצע כלפי פוליטיקאי מהשמאל, אז הוא הסתה לאלימות, והמשטרה צריכה להתערב וצריכה לחקור, ואני יכול להראות לך ציטוטים לאורך השנים של פוליטיקאי מהשמאל שקוראים למשטרה לחקור ולבדוק, ומפלגת העבודה באופן רשמי קוראת למשטרה, אבל כאשר אותו הדבר ממש נעשה כלפי פוליטיקאי מהימין, אוכנה, אתה נעלם לנו? תנסה להתמקם? סליחה? אני אומר, אתה נעלם לנו, אז תנסה ככה להתמקם, שנשמע אותך יותר טוב. אתה אומר שהסיפור הזה מגיע להסתה של ימין מול שמאל, אז הוא תמיד מקבל כותרות, הוא תמיד מטופל בצורה אחרת? נכון, וכאשר קורה להפך, כלומר, אותו מעשה ממש מולבש על פוליטיקאים מימין, בעיקר נתניהו כמובן, אז אנחנו רואים את המקהלה צווחת, עזבו, זה חופש הביטוי, וזו סאטירה, וזה פרודיה, ואתם לא מבינים. עכשיו, הדברים האלה מחלחלים. כלומר, להגיד, יש שבק ומשטרה, זה לא איזה חומה בלתי אווירה. בסוף יקום מישהו ויעשה מעשה. כמו שהיה כאן לצערנו הרב בעבר. אתה יודע, כשנתניהו חגג יום הולדת לפני, אני יודע, שבוע, שבועיים, באחת הקבוצות, זה היה די מזעזע לראות, שאלו, מה תאכלו לו? והתשובות היו מוות מהיר, מוות, שימות, וכיוצא באלה איחולים. תשמע, בסוף יגיע האדם, חדור האידיאולוגיה, מלא אמונה בצדקת דרכו, ויגאל את העם, במרכאות כמובן. כן, השאלה, ככה... חבר הכנסת אוחנה, כן. אם זה מה שנקרא... על הגבול הדק, אתה אומר שיחלו לו כל מיני חולים לא סימפטיים, השאלה אם יש ציבור, גם אתה כאיש ציבור, כחבר כנסת, מרגע שאתה הולך לזירה ציבורית, אתה לא לוקח מה שנקרא בחשבון, שגם זה יגיע ואולי לא צריך להתייחס ולהעצים את זה. קודם כל בוודאי שכל איש ציבור לוקח בחשבון שהוא יהיה חשוף לאש, ואנחנו כולנו מקבלים אש, לפעמים מהמחנה שלנו, לפעמים מחנות אחרים, זה חלק מכללי המשחק הדמוקרטיים, אנחנו מקבלים את זה באהבה. בסדר, באמת באהבה. אבל האם צריך לסבול כל דבר? כלומר, חברים, אני קורא להרוג את פוליטיקאי X, צריך להרוג אותו. האם זה דבר שאנחנו צריכים גם כן לקבל, זה חופש ביטוי? או שאנחנו צריכים להגיד סטופ, יש, חבר'ה, יש אנשים שיקשיבו לך וילכו ויעשו את זה. עכשיו, לשים אדם במדי נאצי, בשיח הישראלי, שגדלנו עליו, שלמדנו מה עשו הנאצים לעמנו, פירושו של דבר שהאדם הזה הוא בן מוות. למה? מכיוון שמי שהיה הורג את היטלר, לא רק ניתן היה בזמן אמת, הוא היה גיבור, הוא לא היה רוצח.
מי שהרגו נאצים, הפרטיזנים ולוחמי המחתרות וכו', מי שהרגו נאצים הם גיבורים, הם אינם רוצחים. אז כשאתה אומר על אדם הוא נאצי, כלומר דמו מותר. ואני חושב שאת השיח הזה אנחנו צריכים להשאיר מחוץ, לא רק מחוץ, מבחינה, אתה יודע, מבחינה נורמטיבית. תראה, יש גם חוק, החוק לעשיית נאצים בעוזריהם קובע עונש מוות. ולכן אני חושב שבואו נשמור את האזכורים שנוגעים לנאציזם לדברים שבאו באמת מהעולם הזה, ולא לתאגיד השידור הציבורי או תדרוך של עיתונאים. אתה יודע, נתניהו נפגש לאחרונה, כן, נתניהו נפגש לאחרונה עם עיתונאים, זה באמת קץ הדמוקרטיה. אז אחת, לא יודע, גולשות, כתבת, whatever, צעירה או עשתה תמונה של היטלר מסתכל על הקהל למטה ואומר לאחד הקצינים שלו, הרבה באו לתדרוך היום. כן, זה נתניהו, אדולף היטלר. זה היום ונורא, והמטרה שלי לחשוף את זה ולחשוף כמובן את הצביעות, שלא יכול להיות שיהיה דין אחד לימין ודין אחר לשמאל. אם זה מחוץ לשיח, אז מחוץ לשיח לכולם. מעבר לזעקה הזו, יש כאילו, מעבר לזעקה שלך כמובן על התופעות הללו, אתה כאילו תקדם חוק ש... מה, איפה יהיו הקווים? אני קודם כל רוצה להציף את הנושא לשיח הציבורי. אני לא בטוח שצריך לשנות את החוק. החוק אוסר היום על הסתה לאלימות. זאת אומרת, זה לא הבעיה שהחוק. יכול להיות שהבעיה היא הפרשנות של בתי המשפט.